שהוא רוצה, הוא אף פעם לא עשה שום דבר שהוא לא רוצה. הוא כל... אבל מצד שני הוא גם מסכן, כי הוא אף פעם לא יכול לעשות משהו שהוא לא רוצה. כי הוא מחליט מה לעשות, הרי אף אחד לא אומר לו מה לעשות. אבל מצד נוסף, הוא אף פעם לא מחליט שום דבר. לא משנה, זה כבר עניין אחר. בכל מקרה, אמרנו, לא לפחד להגיד את האמת. מה האמת? אני עושה כי ככה אני רוצה, כי זה גורם לי להרגיש טוב. אני דואגת לילדים שלי. לא, אבל צריך... מה, זה רק להגיד את זה, או שצריך באמת, כאילו... אם עוד לא... להגיד את זה, לא? קודם כל, מה האמת? קודם כל, כן, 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 קודם כל, מה האמת? אם זה האמת, תתחיל להגיד את זה. כן? זאת אומרת, התהליך הוא בעצם לבוא ולהגיד את זה, תתחיל להצמד לאמת כמה שיותר. גם אם אתה לא מרגיש את זה, גם אם אתה לא מרגיש את זה... שנייה, רגע, שנייה, שנייה. גם אם אתה לא מרגיש את זה, גם אם אתה לא מרגיש את זה, זה האמת, אז תגיד את זה. נגיד, אם למשל, לדוגמה, נפרדתי מחברה. היא שואלת אותי למה, אני אומר לה, כי את גורמת לי להרגיש רע, אני רוצה להרגיש טוב, זה להיות אמיתי? כי הסיבה היחידה שרציתי להיות איתך זה כדי להרגיש טוב, עכשיו לא מרגיש איתך טוב, זה הכל. זה להיות אמיתי. זאת האמת? זה האמת. אז זה הכל. בפשיטות ובתמימות, מה שנקרא. ממש ככה, אתה מתחיל לעשות את הכל? תפסיק לשקר, תפסיק להיות שקרן, תפסיק לעשות סחור סחור. טוב או רע, זה הכל. מה האמת? נכון? מה האמת? לא, לפי אמת, לא אכפת לי טוב או רע. מה האמת? מה אכפת לי אם זה טוב או רע? מה האמת? בסופו של דבר הכל מתנקז בלהרגיש טוב או להרגיש רע. מאיפה אתה יודע? לא נכון. תן לי דוגמה למשהו שהוא שונה. ברור, זה מה שאני אקדם אותך אחר כך. זה עלה אחר כך, אבל עכשיו. עכשיו כן, עכשיו כן, נכון. זה התהליך הראשון בעצם, שבן אדם צריך לעבור. כי אני אגואיסט, ואני רוצה שזה יהיה כרצוני. זאת אומרת, אז יש כאילו תהליכים בדייט עם אלוהים. התהליך הראשון בשביל להכיר את אלוהים... אלוהים הוא האלוהים, הוא האמת. כשאני אומר לך, תכיר את אלוהים, פירושו תכיר את האמת. והשלב הראשון זה תפסיק לשקר. תבין שאתה אגואיסט. נגיד, אחד השקרים שיש היום בקבלה, זה שקוראים לזה בקבלה, זה יש רצון לקבל, רצון לתת, אל תגיד אני רוצה לקבל, תגיד אני רוצה לתת. כאילו תהיה שקרן, אחו שקשוק, למה? כי אלוהים הוא זה שרוצה כל הזמן לקבל. ועוד אומרים לך, אלוהים רוצה לתת, ואתה רוצה לקבל. לא, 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 אלוהים רוצה לקבל. כל מה שהוא עושה זה כי הוא רוצה, כי הוא מקבל מזה הנאה. ואתה צריך להיצמד למי שאתה באמת. אם אתה אגואיסט, תהיה אגואיסט. אל תשקר. כי אתה באמת אגואיסט, לא יעזור, גם אם תשקר זה לא יעזור, אתה תישאר אגואיסט, זאת האמת. תפסיק להגיד שאתה מחפש, יותר מזה, גם תפסיק להגיד שאתה מחפש את האמת. האמת רק עובדת אצלך. דתי, תבין, הדתי שיגיד לעצמו את האמת, הוא יפסיק להיות דתי. למה? כי הוא נדמה לו שהוא בכלל, אם עכשיו הדתי היה רואה מישהו שמשתחווה לפסל, מה הוא היה עושה? אומר לו, אסור לך להשתחוות לפסל, זה עבודת אלילים. אבל מה הדתי עושה 24 שעות ביממה? משתחווה לפסל. איך קוראים לפסל שאליו הדתי משתחווה 24 שעות ביממה? קוראים לו אני. הדתי עובד את הרצון של עצמו. הוא רוצה להרגיש טוב, הוא רוצה גן עדן, הוא חושב שאם הוא יעשה ככה יהיה לו רע, ואם ככה יהיה לו טוב, אז הוא עובד את עצמו בכלל, בכלל לא קשור לאלוהים. הוא עובד אלילים מכל דבר ועניין. אף פעם לא היה אכפת לו מאלוהים, אף פעם לא היה אכפת לו מאלוהים, כל מה שמנות הזה שיהיה לו טוב. אם הוא יבין את זה, אז הוא יבין שהוא עובד אלילים מכל דבר ועניין, ואז הוא יפסיק לעבוד, ואז הוא יפסיק לשקר שאכפת לו מאלוהים, ואז הוא יעזוב את אלוהים. ולמה? כן דרך לצאת מהלופ הזה. כי הדתי, מה יגיד? יגיד, כן, אני בהתחלה אשקר ויגיד שאני אעשה את זה בשביל אלוהים, ואחר כך אולי אני באמת אעשה את זה בשבילו. אבל אתה לא יכול אף פעם לעשות בשבילו. כי גם אם אתה אוהב את אלוהים, גם אם אתה אוהב מישהו ואתה עושה את זה בשבילו, אתה עושה את זה בגלל שאתה רוצה לעשות בשבילו. אתה נהנה מכך שאתה נותן לו. שאבא או מישהו אומר, אני נהנה לתת לה, בזוגיות, אני נהנה לתת לו, כיף לי שטוב לו, זה לא נכון. כאילו, זה נכון, אבל אתה עושה את זה כי כיף לך. לא בשבילו, הוא רק עובד אצלך. הילד שלך, אתה לקחת ילד, אתה התחלת להעמיס עליו את כל הרגשות שלך, את כל הרצונות, כדי שיהיה לך אפשרות לתת למישהו וליהנות מזה. הוא בכלל משרת אותך בכלל. ולכן אין שום אפשרות להיות דתי ולעבוד את אלוהים. אין אפשרות, מה לעשות? המציאות לא מאפשרת לך. המהות של האדם זה שהוא עושה את מה שהוא רוצה, ולכן הוא תמיד עובד את עצמו. איך שהוא לא יסובב את זה. גם אלוהים עושה רק את מה שהוא רוצה, הוא אף פעם לא עושה בשבילך, הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא גם לא יכול לעשות אחרת, הוא אלוהים, הוא עושה רק את מה שהוא רוצה, הוא יכול להבטיח לך משהו ולעשות לך ככה הפוך, כי ככה הוא רוצה. ככה בא לו. אז דבר ראשון, בן אדם צריך להיות במוחלטות של האמת. לפגוש את אלוהים פירושו, לפגוש את האמת, לפגוש את הרצון האמיתי שלך. שזה אומר, להבין מה אני באמת רוצה, מה באמת חשוב לי. זה בעצם... להפסיק לזגזג ולשקר. הכל בעצם מצטמצם כאילו בסופו של דבר, כאילו... למקום הזה של טוב ורע,
כרגע, עד כה. כן. לא, בוא, כן. שזה בעצם הקצה של הקונוס. שאתה מגיע אליה בראש שלך, כי יש כן, עוד פנימיות, כן. כן. ואז אחרי זה, כאילו, מהטוב ורע, פה מגיע בעצם האחדות. לא, פה עכשיו מתחיל סיפור שלם. סיפור חדש. כן. אבל כי עד הטוב ורע אני הבנתי את זה, ולהיות אמיתי... כן, אבל הבנת את זה פירושו לחוות את זה, לזכור את זה, להרגיש את זה, פשוט להבין את זה. זאת אומרת שהדבר היחיד ש... אני צריך... אני אגיד לך מה זה אומר פרקטית. לפני כל דבר שאני חווה, אני צריך להתחיל להפעיל את המוח. נכון, אני אגיד לך מה זה אומר פרקטית, לדוגמה. זה אומר שמעכשיו, אם שואלים אותך מה אתה רוצה, זאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב. אתה לא משקר ואומר אני רוצה כסף. אתה לא משקר ואתה אומר אני רוצה זוגיות. אתה לא משקר ואתה אומר אני רוצה בריאות. אתה לא משקר ואתה אומר אני רוצה להיות שמח. אתה לא משקר ואתה אומר אני רוצה טיול לחול. אתה אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב. ואם אני מרגיש רע? בסדר, אז מה? אז תגיד את האמת, אני רוצה להרגיש טוב. אז אני אומר את האמת, אני מרגיש רע ומה שאני רוצה זה להרגיש טוב? כן, לא? כן. ברור. זה האמת. נכון, אל תפחד, מה האמת? להפסיק לשקר לגבי הרצון שלך. אבל תבין את זה, זה משהו בתוכך שאמור להשתנות, כן? כן. איך זה כאילו בעצם... קולט את זה, שכאילו כשאתה נכנס הביתה, ואתה רואה, רגע, שנייה, כשאתה נכנס הביתה ואתה נהנה מהבית, למה אתה נהנה? כי אתה אומר, אני רוצה את זה. לא, אני לא כן. רוצה את זה. אני רוצה להרגיש טוב. זה נחמד לי, אבל אני לא רוצה את זה, אני רוצה את הטוב שזה נותן לי. איך זה בעצם מבחינת... זה אומר שאתה גם מפסיק לאהוב דברים בעיקרון, כן? כן. את מה אתה עושה? אתה מתחיל לאהוב את עצמך. אתה לא אוהב דברים חיצוניים, אתה... אתה אוהבת... את... לא, לא. אתה עושה דברים בשביל להרגיש טוב, אתה... אז את מי אתה אוהב? את עצמך. כן. אז אתה מפסיק לשקר ולהגיד אני אוהב אנשים אחרים. אתה אומר, אני אוהב את עצמי. כן. אז אתה אגואיסט. כן. בסדר גמור. אוקיי. אבל תבין, אבל זה משהו שאמור לחוות אותו. כאילו זה לא פה זיגזוגים. ועל כל דבר ודבר. איך זה בעצם, כאילו, כל השקרים האלה גורמים לסבל של האדם? זאת אומרת... כי אתה רחוק מהאמת. ואז שאתה רחוק מהאמת בעצם... קודם כל, בוא נפשט דוגמה פשוטה. כי אם... אני אתן לך, בוא ניתן דוגמה. תראה, בסוף התהליך, תסתכל, בסוף התהליך, אתה תגיע למצב שבו אתה תבין מה זה הרצון שגורם לך להרגיש טוב. זאת אומרת, גם הרצון להרגיש טוב, גם הוא נובע מרצון אחר פנימי יותר. אוקיי, זה לא נכון שמה שאתה באמת רוצה זה להרגיש טוב. אתה יודע מה אתה באמת רוצה? שום דבר. אתה באמת לא רוצה כלום, אתה באמת... בוא נגיד אחרת, אתה באמת רוצה את הכל כל הזמן. כשרכב עובר לך ברחוב, אתה יודע מה אתה באמת רוצה? שהרכב עובר לך ברחוב. רק אתה כל כך רחוק מהרצון האמיתי שלך, שאתה לא מבין שאתה בכלל רוצה שהרכב יעבור לך ברחוב. נגיד לדוגמה, נגיד שאתה חולה, אתה יודע מה אתה באמת רוצה? להיות חולה. אתה רוצה את הכל כל הזמן, אבל בגלל שאתה רחוק מהרצון, בגלל שאתה לא יודע זה מה... זה מצד האמת. מצד האמת. אבל בסוף לא אנחנו נגיע לשם. לא, לא. הסבל קורה כי אתה באמת כי אתה... חושב שאתה לא רוצה להיות חולה. נכון, כי אתה משקר לעצמך. נכון, נכון. אתה משקר לעצמך. נכון, אתה מתרחק מהאמת. אבל בוא ניתן דוגמה, נגיד שבן אדם רוצה להרוויח כסף. נגיד לדוגמה, בן אדם רוצה להרוויח כסף, ואז הוא מפסיד את הכסף. בוא נגיד, בן אדם עובד, רוצה איזה, ואז מפטרים אותו, ואז הוא מרגיש רע. למה הוא מרגיש רע? כי הוא שקרן. למה הוא שקרן? כי כשהוא קם בבוקר, אם לפני שהוא היה הולך לעבודה, הוא היה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. ואם יהיה לי את הכסף, אני ארגיש טוב, ולכן אני עובד, אז גם אם היו מפטרים אותו, הוא היה אומר, רגע, אבל אני רוצה להרגיש טוב, אז למה אני כועס? אם בן אדם היה זוכר שמה שהוא באמת רוצה זה להרגיש טוב, אז למה אתה כועס כשפיטרו אותך? ומה שאתה באמת רוצה זה בכלל להרגיש טוב. אבל אם אתה משקר ואתה אומר, לא, אני רוצה לעבוד שם. אתה שקרן, אתה אומר, אני רוצה לעבוד שם. אז אם מפטרים אותך, אתה כועס, כי אתה לא עובד שם. כי אם אתה ממקד את הרצון שלך בלעבוד שם, בלהיות איתה, להיות איתו, להכיר, לעשות, אוקיי? אני עכשיו רוצה, בן אדם נגיד נוסע לטיול. ובדרך נגיד הולך למזוודות לאיבוד. עכשיו, אם הוא שקרן, הוא אומר, אני רוצה ללכת לטיול, כי זה מה שאני רוצה את הטיול. אז אם הלך למזוודות, לאיבוד, אז זה דפק לו את הטיול, אז הוא יסבול. אבל אם הוא אמיתי, והוא אומר, מה שאני באמת רוצה זה להרגיש טוב, ואני נוסע לטל כדי להרגיש טוב, אז גם אם הלך למזוודות לאיבוד, אני גם ארגיש טוב. נכון? כן. תסביר. זה בעצם שאתה... אם אתה באמת רוצה רק להרגיש טוב, אז אתה צריך בעצם לקבל את המציאות כל הזמן. כי אם אתה זוכר שזה מה שאתה רוצה, אז נכון, אז למה אתה פתאום כועס על דברים? בן אדם נגיד שכועס על משהו אחד בעולם, זה כי הוא שקרן. אז כל הזמן אתה צריך... למה בן אדם כועס? כי הוא שקרן, אתה לא צריך לזכור. השקרן צריך לזכור.
בן אדם שהוא משקר, אתה יודע, בן אדם שהוא משקר, הוא צריך לזכור מה האמת. נכון? בן אדם שהוא מדבר אמת, הוא לא צריך לזכור מה האמת. הוא אומר את האמת, מה הוא צריך לזכור מה האמת? הוא אומר את האמת. אבל אם אתה משקר, אתה צריך לזכור, רגע, מה אמרתי? מה היה באמת? אתה לא צריך לזכור שזה מה שאתה רוצה, אתה צריך להבין ולהתחבר לזה. נכון או לא? תבין את הנקודה, בוא תסביר, מה הבנת אותי? לגבי שאתה לא צריך לזכור את זה, כי לזכור את זה... לא הבנתי בלזכור את זה. אז בוא אני אסביר. כן. בן אדם... חדל לי. בוא נסביר את העניין. אתה צריך להבין את זה, ואז אתה תהיה שם. אתה לא צריך להיזכר בזה, אתה צריך להיות שם. ככל שתהיה יותר אמיתי, אתה תהיה יותר שם. זאת אומרת, בלהיות אמיתי עם עצמך, זה בעצם כאילו... כמו שהשולחן לא מזכיר לעצמו שהוא שולחן. יכול לתת לו דוגמה פשוטה. מישהו ששיקר שאתמול הוא לא בדק, נגיד, מי ששואף אותו. עכשיו, אם הוא אמיתי, כאילו, נגיד, כן, בגדתי, אבל אם הוא חושב, רגע, אני אשקר, אני לא אשקר, אני מתחיל להסתבר. אבל אם הוא אמיתי כל הזמן, הוא פשוט יגיד את האמת. הוא לא רוצה לחשוב או להיזכר, היא באה להגיד שבן אדם שמשקר, אדם שמשקר הוא צריך להתחיל לזכור מה האמת ומה השקר, מה האמת ומה השקר. טוב, מה שאני באמת רוצה זה להיות טוב, מה שאני בפועל רוצה זה לטייל. הוא גם עובר בין אחד לשני, טוב, אני רוצה את זה או רוצה את זה, מה אני רוצה? אני רוצה את זה, צריך להיזכר. לא, תפסיק לזגזג. תהיה אמיתי, מה אני באמת רוצה? להרגיש טוב? אוקיי, אז אני ממוקד בלהרגיש טוב. לא אכפת לי בשום דבר אחר. אז אתה לא צריך להיזכר, פשוט תהיה שם, נכון? תהיה עמוקד בתכלית, מה התכלית? תהיה תכליתי, מה התכלית? מה אני באמת רוצה להרגיש טוב? תהיה תכליתי, לכן אני כל הזמן מדבר על הנושא של להיות תכליתי. התכלית זה בעצם כל הזמן, זה להיות אמיתי? מה התכלית של מה שאני רוצה? כל דבר שאתה רוצה, תנסה לשאול את עצמך מה אני באמת רוצה, מה הסיבה שאני רוצה את הדבר? כל רצון שאתה רוצה, למה אני רוצה את הדבר הזה? מה הסיבה שאני רוצה את הדבר הזה? ואני אגיד לך גם לאיפה זה מוביל, כי השלב הבא זה אני אשאל אותך, אבל למה אתה...